הגעתי לפה אחרי חודש שלא הייתי בבית, שבוע שעבר. פותח את החלון, החדר שינה שלי, משקיף על, על ירדן, ריה גלעד. רואה פתאום הכל ירוק. חיים ממשיכים. אני בהתלהבות של לצאת מאז אחרי שהייתי שם כמעט שלושה שבועות. יוצא רגיל, אשתי והילדים לא ידעו שאני בדרך. וזה פתאום תחושה כזאת שרגע אתה מוריד את עזה, עולה כזה, חוזר לארץ, עולה על בגדים, עולה על זה, רגע לפני שאתה ככה מרים טלפון לאישה. זהו, כאילו. אח שלי דפק לי את היציאה הביתה. אלעד לוקח נשימה עמוקה מהאוויר של בקעת הירדן. הנוף הזה הוא הבית שלו, אבל אלעד חזר לזמן קצר. עוד מעט הוא ישוב למקום שבו הוא השאיר חתיכה מהלב. אח שלי ואנחנו ירדנו לעזה בגבורה. אנחנו ירדנו לעזה בגבורה עם עיניים פקוחות. ידענו לאן אנחנו הולכים. ואח שלי היה מוכן לזה. אין פה שום טרגדיה, אנחנו לא מסכנים. אני גאה בו. אני אוהב אותו. אבל אני לא מסכן, זה לא סתם מוות. אתה מבין? אם זה היה תאונת דרכים, לא הייתי גמור עכשיו, לדעתי. הייתי גמור. לפעמים אפשר אפילו לתפוס את אלעד מחייך. גם כשהוא מדבר על אחיו הצעיר, סמל ראשון יונתן לובר, שנפל רק ימים אחדים קודם לכן בקרב בדרום רצועת עזה. בן 24 היה, הניח אישה הרה, תינוק ומשפחה גדולה, כואבת וגאה. יש לי גיס שהוא בסדיר, הוא השתחרר במהלך המלחמה והשאירו אותו. יש לי אח שהוא סמך מפה בשריון, במילואים. היה סיטואציה שבה ארבעתנו היינו בפנים. איפה היית באותם רגעים שהוא נפל? הייתי במגנן. הייתי במגנן בתוך עזה. כמובן לא ידעתי כלום, התכוננתי לזה שאני יוצא בערב. הייתי בין שמירות, נראה לי? כן. הייתי בין שמירות, קמתי משינה, ישנתי טוב. לא יודע, וקמתי עם כוחות כזה, לא יודע, זה באמת היה... החבר'ה אמרו לי, בוא נה, מה אתה מבסוט? מה אתה מתלהב? קצת שיגעתי אותם. ובדיעבד התברר מה? שהוא נלחם על חיה באותם רגעים. והיום הותרו לפרסום שמותיהם של חמישה לוחמי צה"ל שנפלו בקרבות ברצועת עזה. סמל ראשון במילואים, אלישע יהונתן לובר, בן 24 מיצהר. עכשיו אני... עכשיו לקחתי עוד כמה ימים כדי ש... קיצור. להיות עם הילדים, לעשות שבת כמו שצריך. היום, היום הזה, לאח שלי יש יום הולדת 25. אז גם זה זמן, גם כאילו המשפחה נפגשת וזה, קיצור. צריך עוד קצת להיות עם המשפחה, להיות עם הילדים. אשתי ביקשה ממני, נעשה את השבת ונחזור. רק לפני רגע הוא איבד את אחיו בעזה, ולשם הוא מתכוון לחזור. את ימי האבל הוא לא ישלים בבית עם המשפחה, אלא עם חבריו לנשק מול האויב. אנחנו אוהבים לחיות, כן? אנחנו לא... לחיות על חרבנו וכל החרטא הזה. אני לא עושה טובה לאף אחד. אני לא שליח של אף אחד, אני לא פה בשליחות. זה הארץ שלי, כאילו, אני אוהב אותה, אני אגן עליה, אני אשמור עליה. יונתן שלי, הבאתי את הספר תהילים שקנית לי. שכל כך אהבת שאני מתפללת בו. אבל לא חלמתי שאני אגיד מפה את אותיות השם שלך, את אותיות נשמה. אתה חושב שזה לגמרי הגון כלפי ההורים שלך? לא. לא. מה נראה לך, אני אסורי מצפון? שאני יודע שאמא שלי תדאג? יש. אבל שוב, זה החיים, אפשר להתעלם, אפשר לברוח, אפשר ללכת לבתי קפה, אפשר, כאילו, הכל סבבה. אבל לא. אבל יש עוד כמוך.
נשות חיילים. לא, אין מספיק. אין מספיק. אתה לא חושב שמשפחות שהקריבו כבר קורבן צריכות לנוח? אז מישהו אחר יקריב את הקורבן. אנחנו לא נמצאים באיזה מבצע שיש לי פריבילגיה להישאר בבית. אנחנו לא נמצאים שם, ואני יודע את זה. לא, אבל יהיה בסדר. אם אשתי רגועה, אז אני רגוע. אשתך רגועה? סוג של, לא יודע. היא פה עוד מעט, אני אשאל אותה. שאל. זה הבן שלך נראה. היי, איזה אהוב. יש פה אנשים שקצת רוצים להכיר את יונתן. אתה רוצה לספר עליו משהו? אני אשאיר על משהו לאכול. אני מחפש, בוא נראה. בוא. הילדים שלי, הם יודעים כאילו מה קרה. אבל הם ילדים, וזהו. כאילו, אני אגיד גם, נראה לי אם הייתי בלי ילדים, יש מצב שהיה לי הרבה יותר קשה. כאילו, תורת הילדים גודלים, שמחים, קמים בבוקר, צוחקים. אתמול עשיתי טיול עם הילדים שלי, יום אחרי שסיימנו את השבעה. וכל הזמן הייתי בדיסוננס. רגע, מה קורה? איך אני מטייל? האח שלי כבר לא איתנו, אבל זה לא... אבל מה נעשה? נשב בבית, נבכה, כאילו מה... כן, גם את זה צריך. עושים את זה ועשינו ונעשה, אבל... מצד שני, צריך פשוט להמשיך. משפחת לובר היא משפחה לוחמת. גם האח איתמר סמך מפי בשריון נחוש לחזור לעזה, אך בימי השיבה השלים הגדוד שלו את המשימה ויצא מן הרצועה. אז אנחנו מסיימים פה את העלייה לקבר, יושבים כל המשפחה ככה סיכום, מקבל הודעה, שקית של אישות כלשהי שכנראה לא שמע. היי, צריכה בבקשה תעודת זהות של אבא בפרטים למקרה אסון. משקית השלישות שלו לא ידעה שהאסון של משפחת לובר כבר קרה. 12:47. לפני חצי שעה. לפני חצי שעה, אנחנו מסיימים פה. שנייה לפני התכנסות משפחתית, אחרונה, מקבל את זה. לא אמרת לאף אחד. אמרתי לגיסי, לאבא שלי, לא יעזתי. לא... מציאות מחורפנת. כן, מציאות מחורפנת. זה אח של חבר. מסתבר שהוא היה בלוויה של אח שלי. יום אחרי זה הוא נהרג. במציאות הבלתי אפשרית שבה אנו חיים, היום אתה בוכה הלוחם שנפל, ומחר בוכים עליך. אז הוא היה לפני ירידה לעזה והגיע ללוויה. אומרים שהוא צילם, היה לו מאוד מאוד חזק. ההספד של אמא שלי מאוד מאוד נגע בו. וזהו, הוא פחות מ-24 שעות, אולי קצת יותר, והוא כבר לידו. לא יאומן. בעוד כ-48 שעות הוא יחזור לעזה, נועה אשתו לא מתנגדת, היא רק ביקשה שישאר עוד קצת. זה החלטה שלו, ואני מבינה את ההחלטה הזאת. כאילו, אנחנו ביחד בזה. אם זה היה ברור לו שהוא לא חוזר, זה גם היה לי בסדר גמור. זה לא איזו החלטה שאני קיבלתי, פשוט. וברגע שהוא הגיע הביתה, זה המשפט הראשון שהוא אמר לי. אני לא סיימתי שם את המשימה, ואני צריך לחבור. אז מבחינתו, אגב, היה לחזור היום, יום חמישי, יומיים אחרי שהם קמו משבעה. כן, הוא תכנן היום. אני אמרתי לו שישאר שבת. מה, להתגעגעתי לנוף הזה? עסקים האלה חדשים. כן. לא, הזוי, הזוי. לדעתי זו העמדה הכי יפה בארץ, זה דבר ראשון. ידעת לראות עסקים האלה? כן, חד משמעית. מלחמה מכל עבר. איך היה בעזה? היה משמעותי. היה טוב אפילו. אני הרגשתי שאני בעזה, כמו שיש איזה דלקת, איזה פצע בגוף, אתה יודע, וישר הגוף שולח תגבורת, שולח אנרגיות,
אז זו התחושה שם, כאילו, לדעתי. זו התחושה שלי. אתה רואה את ההיסטוריה, אתה רואה שאנחנו כותבים פרק חדש בהיסטוריה. אתה לא יודע אם אתה רואה, לא יודע אם נקמה, כן? אתה רואה את העבודה שאנחנו עושים.